יוצאים לטרק, תוכנית הטרנס הגדולה בישראל. עם טל אסיף, אסף אבשלום ותמיר נחום. שלום לה. וואו. כן, זה צליל מלחמה. קצת צוחק מדי בשביל המלחמה, צליל לא? מלחמה. לא, אני רוצה להרים. זה הצליל... צליל מלחמה. זה התראה כאילו. לא, זה התראה, אבל שאנחנו בשבט הזולו, זה התראה. אנחנו מרימים. מה קורה, חברים? מעניינים. פרק מלחמה מאולתר, ספונטני. מרגיש לי שאנחנו גם בחושך קצת כאן, אבל לא נורא. חשוך היום, היום יהיה הכל... פרק מלחמה, יכול להיות שיהיו התראות תוך כדי. כן, אם יהיו התראות. חזרנו מהמעמד, ספר. נכון, אנחנו באנו להקליט, איך שבאנו, הייתה התראה, ירדנו לממ"ד. ישר. זה היה מטורף. מה קורה? מה שלומך, תמירי? חדש על המשקף. תודה, זה רפואי? תודה, רפואי לגמרי. רפואי? לא. זה הכל סטייל? אתה מגלה, זה רפואי סטייל. אתה אמרת, אתה מגלה. רפואי סטייל. זה סטייל רפואי. זה סטייל רפואי. יפה, זה בלי מרשם אז. בלי מרשם. צריך הכל בלי מרשם. מותש, וואלה, לא קל. כאילו, קל מאוד. אנשים מתחיל איתי. אתה מתחיל איתו עוד פעם? לא, קליל. קצת עייפים. מה עייפים ממם? קצת עייפים. ממה אתה עייף? תספר, בוא נפתח. פרק מלחמה, אפשר לדבר חופשי היום. אתה יודע, אתה קם בבוקר. כן. אתה הולך לישון בערב, בלילה. אתה הולך לישון ב7, מי שלא יודע. אתה הולך לישון ב7 בערב וכבר ישן. כן, אני קצת... אמרו לי שלישון הרבה זה טוב לבריאות. אוקיי, אז ממה אתה עייף בדיוק? אני יושן יותר מדי, אז... יושן? אני יושן יותר מדי. לא, סתם. אתה יודע, עייפות מצטברת של מלחמה. ממה היא מצטברת? בוא נפתח. מה הסדר יום שלך? תראה, אם אני עם הילדה, אני קם בבוקר. כן. הולך לאורליה, סבבה, חוזר הביתה, הולך לישון, נכון? עכשיו, אם אני... אז קם אחרי צהריים ככה בכיף. לא, אני צריך לעבוד גם, אתה יודע. עכשיו, אם אני לא עם הילדה, אני גם אצל אורליה. אוקיי. אבל מעבירים את הזמן, וכיף. אורליה, מה נשמע? כיף המלחמה, אתה מבין? כיף לו, אחי. תאמין לי. אסי, גם לך כיף? אל תשאל אותי את השאלה הזאת, תמשיך קדימה. אנחנו לא נשאל אותך היום. אני לא רוצה לבכות. תודה ששאלתם, אני בסדר. אנחנו אתה צריך לשאול את עצמך. אתה יודע, לא נעים. לא נעים. מלחמה זה לא נעים. אבל יש משהו גם מנחם במלחמה. מה מנחם? שכאילו בגלל שיש מלחמה... שאוכלים הרבה? לא, גם אני אוכל מלא. גם אשתי, זה העסק שלה, אז כל היום אוכל. אבל משהו מנחם במלחמה זה שבגלל שיש מלחמה לא מתעסקים במה יהיה בעתיד, הכל כאן ועכשיו, אתה מבין? אז כאילו המוח לא מוטרד מבעיות יותר מדי, הוא מתעסק בכאן ועכשיו. אז פתאום הקריירה, מה יהיה, איך לילדים שלי כסף לאוכל, דברים כאלה שאתה חושב ביום יום, אז פתאום הם נעלמים, אתה רק דואג למלחמה. אתה בדרך כלל אתה חושב על מתי תהיה התראה, האם אתה במקום הנכון כשיש התראה, דברים כאלה מעסיקים אותך בתכלס. כן. או רק אותי, אני לא יודע. לא, אתה צודק, תמירי. כן. כן. אז הפרק הזה הוא, סתם, הפרק, אין לו חסות. הפרק הזה הוא ספונטני, אולי מתוכנן, היה אמור להיות פרק עם אומנית, שהוא עוד פרק עוד יגיע, היא כרגע לא בארץ. בכלל, כל הלו"ז שלנו כזה התעכב, אבל בסדר, אנחנו נהיה... אנחנו נהיה חזקים. כן, מי שלא יודע, אז אסי סוגר אותנו כבר 4-5 פרקים קדימה, אז הכל זז. שבוע הבא גם יהיה פרק, אם ירצה השם. אם ירצה השם, ואם האורח ירצה, ואם הוא גם מאמין בשם. תחת מלחמה, אז שבוע הבא יהיה עוד פרק עם אורח. ואם פיקוד העורף ירצה. אם פיקוד העורף ירצה, אם אריאל ירצה. אז זה יהיה שבוע הבא. אבל הפרק הזה הוא ככה, זה פרק בלי אורח. על הפנדי. גם פרק בלי אג'נדה. יש כמה טופיקס. יש טופיקס. אללה בבאללה. אללה בבאללה. אבל אין אורח. אין אורח. גם נשמע טרק רק בסוף הפעם, לא יהיה טרק באמצע. שאני את כל הקונספט. וואו. כן,
חביבי. פרק על בעל הבית הפנדיה. בעל הבית השתגע. פנדיה. בואו נתחיל, מוכנים להתחיל? יאללה. יאללה, אז יש לנו כמה נושאים היום, נתחיל. דבר דבר איתם. ראשון, היינו, היינו אצל BPM, אצל חיים, התארחנו. כן. קודם כל, תודה רבה לכל מי שהגיב, באמת חיממתם את הלב, קיבלנו מלא תגובות. מלא. מפרגנות, יש להגיד. כן. לא היו כמעט הייטרים הפעם. למה, שזה היו? כיף. היו הייטרים תמיד יש הייטרים. בהקשר הזה? בהקשר הזה לא היו הייטרים. לא היו. ותודה לחיים, שהוא גם הרים לנו, וכאילו היה... אחלה חיים. היה אחלה של פידבק. משהו אחד שיצא מהפרק הזה, שכן גרר הרבה תגובות, זה עניין הכסף. דיברנו שם על זה שאין לנו תקציב, הכל אנחנו עושים... שהיינו אצלו. שהיינו אצל חיים, כן. כן. שאין תקציב, והכל אנחנו עושים כאילו מהזמן שלנו, ומהפשן שלנו, ועם העזרה של אריאל, וכאילו הכל פה הוא בלי גוף מאחורינו, בלי איזה ספונסר, וזה גרם לאנשים לרצות לשאול אותנו איך הם יכולים לעזור לנו. נכון. קודם כל, אתה מתפדח מזה. כן, כי אתה יודע, זה מרגיש לי כזה לא נעים, אתה יודע. למה זה לא נעים לך? כי אנחנו עושים את זה כזה מהנשמה ואהבה. ובא מישהו וזה ועוזר. בסוף, אתה יודע, כאילו עם הזמן זה כבר נהיה, זה לא עול, אבל זה כאילו, אתה יודע, זה מעמסה. זה קשה. זה מעמסה על היום-יום שלנו, אתה יודע, אז... בגלל זה, אבל בדיוק אנשים רוצים לעזור לך, אתה מבין? אני מבין, זה לא שאני מכבד את זה. מה, אבל איפה אבל לי זה לא נעים באופן אישי. לא נעים לו העניין של התרומה, המילה תרומה, וזה שאנשים... כאילו אתה נזקק? כן, זה לא תרומה, זה תמיכה. זאת ההרגשה. תמיכה, לא תרומה. אז רגע, אז אני רוצה לעשות סדר. קודם כל, בעקבות הפרק, יש לנו מאזין, אחלה גבר, חבר שלנו, שהוא גם בוואטסאפ, עידן אזולאי. תודה רבה, עידן. שתרם לנו פעמיים ביוטיוב, לא מובן מאליו בכלל, אחי, תודה רבה. באמת, כאילו, תרם סכומים יפים. מרגש. לא עשינו את זה בשביל זה, אוקיי? אבל אנחנו מאוד מעריכים את זה. אז אני רוצה לעשות סדר. אל תתרמו יותר ביוטיוב. פשוט ישר לביט. ישר לביט. אנחנו נעשה את זה משהו מעניין. אני הרמתי באתר שלנו, זה עוד לא לייב, אבל זה תכף יהיה לייב, הרמתי באתר שלנו, דרך לתרום לנו בצורה פשוטה, כמה שקלים פה, כמה שקלים שם, אפילו במנוי של כמה שקלים, אבל אתם תקבלו תרומה, אתם תקבלו תמורה על התרומה. מה זה אומר? תעשו מנוי של 5 שקלים, תקבלו הודעה מתאמיר. תעשו מנוי של 25 שקלים, תאמיר יבוא אליכם הביתה. תעשו תרומה של 100 שקלים בחודש. אני בערום. אז תאמיר בערום. אנחנו נעשה משהו כזה שיהיה כאילו, יהיה קצת פידבק גם מהצד שלנו, שזה כאילו יהיה כזה טיפה יותר בטוב טעם. שנרגיש שאנחנו גם עושים משהו בתמורה על התרומה. כן, גם מונולית' דקודר תרם לנו ביוטיוב, לא יודע אם אתם יודעים, גם תרם. אז תודה רבה לכל מי שקודם כל שאל, תרם, אנחנו מאוד מעריכים את זה. תמך, יפה, תמך זה מילה טובה. לתמוך בנו, כן. תמוך, יותר נוח להם לתמוך? לא יודע, אני צריך לחשוב על זה. תחשוב על זה. עוד שתמיכה יש לזה גם קונוטציה. כן, בוא אני אתמוך בך חמוד. אתה צריך תמיכה, כן. תמיכה, לגב כאילו. טוב, עוד דבר שהיה בפרק, באחד הפרקים הקודמים, זה שעשינו ביקורת, לא באמת ביקורת, הגבנו לאלבום של דקל. אוקיי. גם היום עלה ריל האמת באינסטגרם ובפייסבוק של קטע קטן מתוך הביקורת הזו, וקיבלנו שם מלא תגובות, זה עלה היום בבוקר וזה גרר מלא תגובות, בעיקר הגיבו על מה שאתה אמרת. אמרתי, זה לא שטינפתי. לא טינפת בכלל, אבל עדיין זה מוציא מאנשים מלא אמוציות, בעיקר זה שאמרת שזה מוזיקה ללילה וזה. לא משנה, אנחנו היום נעשה עוד ביקורת כזאת. שוב, זה לא ביקורת, אנחנו בעיקר מגיבים לחוויה שלנו של השמיעה. אנחנו לא מפיקים, אנחנו לא אנשי סאונד, אנחנו לא... אומרים את מה שאנחנו חושבים. אנחנו נותנים תגובה וחוויה שלנו מהמוזיקה שיוצאת. אתה לא צריך להצטדק. אני לא מתנצל, לא מתנצל, רק מסביר כאילו מאיפה אנחנו באים, וזה גם בסדר אם אתה אומר שמשהו אתה לא אוהב אותו, זה בסדר גמור כאילו. נכון. וזה דעה שלנו אישית. כן, וגם מוזיקאים, אני חושב שמי שמספיק בוגר מבין את זה שלא כולם יאהבו את מה שאתה עושה. אגב, אם אנחנו כבר מדברים על דקל, זה ממש חצוי לשתיים. אין באמצע בכלל. זה או שחולים עליו ומתים עליו, ודקל מספר 1 וזה, או הוא עושה מוזיקה משממת. אין כאילו, אין באמצע גם בתגובות. כן, זה די שחור לבן. אבל לרוב ראיתי חיובי מאוד. לא, הביקורות מהלילות. ואני מסכים, אני מאוד נהנה מהאלבום הזה, אני ממשיך לשמוע אותו, ממשיך לצלול. כולם נהנים, גם אני, אין קשר. לגמרי. ויש שם, אגב, הטרק שדיברתי עליו, הטרק שנקרא Night Watch, שדיברתי עליו גם בביקורת הזו, אז יצא לי לדבר קצת עם שחה פרידו פיידרס, על הטרק הזה ספציפית.
זה כאילו שאני ממש פרגנתי לטרק הזה, וממש הרגשתי אותו, זה לא סתם, הוא הסביר לי למה זה קרה, כאילו למה אני חווה את זה. הם עבדו על הטרק הזה כמה שנים טובות, שחף טס לבלי, לפגוש את דקל, הם הקליטו שם, הוא העלה ריל באינסטגרם שלו, שחף, פרידום פייטר, אז לכו תסתכלו, על איך הם עשו את הטרק הזה, יש שם כל כך הרבה כלים, וכל כך הרבה אינסטרומנטים, שהשתמשו בהם כדי להקליט את הטרק הזה, שברגע שאתה שומע אותו, ואתה מחבר את זה למה שהוא סיפר, ששוב אפשר לראות את זה באינסטגרם שלו, זה מטורף. זה טרק מאוד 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 מיוחד, שוב, זה לא טרק רחבה פסיכי, אבל כשאתה יושב מאוזניות ושומע, זה חוויה חוץ גופית. חוויה ממש. אתה אהבת, תמיר? אהבתי מאוד. היום גם שמעתי אותו איזה פעמיים אחרי שדיברנו על זה. שילוב מנצח, שחף ודקל, לא יעזור שום דבר. אתה אוהב, אה? אני אוהב. אורה. אני אוהב דווקא את שחף ואסף. שחף ואסף. זה השילוב שלי. כן, זה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. זה הרבה יותר פסיכודלי. כן, ברור. זה שלי. כן. אז בוא נדבר על האלבום. אנחנו נדבר קצת על אלבומים הרבה בפרק הזה. בוא נדבר על האלבום השני שיצא השנה, הגדול שיצא השנה, שזה האלבום של שטובי. זה הפוך. בלייבל של שטובי ושל דקל. תראה את יאיר לפיד. כן, כן, אני הכנתי כרטיסיות. כתוב שם משהו שזה ריק, זה עדיין הפוך, גרוע. הכנתי כרטיסיות. יש לו כרטיסיות? כן, יש לי כרטיסיות. לטובת? לטובת... לעצמך? לעצמי, שאני אהיה מדויק בדברים שאני אומר. מה זה, תמיר החדש? זה בא עם המשקף, הוא קנה משקפיים אני לא בטוח שהקהל יאהב את זה, אבל בסדר. הם אוהבים בתמיר יותר רוע, אתה אומר? יותר פרי סטייל? לא, אני פרי סטייל לגמרי, פשוט זה בנקודות. כן, אבל תראה, אתה יושב, אתה קפוץ, אחי. אתה עם משקפיים, כרטיסיות. איך אתה רוצה שאני אשב? לא יודע, אבל אתה יכול לך לחוץ עם הדבר הזה, והכרטיסיות, אני לא... אתה אומר קוסומו הכרטיסיות. אם אני בתור קהל, כאילו בתור מי שמכיר אותך, אתה נראה שקט. אני אוהב את הפרק הזה. מה הוא עושה? לא, זה רק בשביל... למה הוא מקלקל את עצמו לטובת האווירה הרצינית הזאת של שתי הסאחים האלה שיושבים לידו? אתה יודע מה? נדבר בסוף הפרק, ואז תגיד לי דעתך. תמיר, יש לך, אתה יודע, שיש לך מעריצים שרואים את הפרקים רק בשביל תמיר, השאלה אם איך יקבלו את תמיר החדש. אני אשמח לתגובות. מה אתם אומרים על כרטיסיות שלי, והאם להמשיך עם זה גם פרק הבא? אז רגע, הכרטיסיות זה קשור לאלבום של שטובי שנדבר עכשיו? קשור לכל הפרק. לכל הפרק? ברור. אז מה, מתחילים עם שטובי? כן, נתחיל עם שטובי. אוקיי, אז שטובי יוציא, כמו שאמרת אסי, שטובי יוציא אלבום, כחלק מהלייבל שהוא הקים ביחד עם דקל. והדבר הראשון שאמרת לי, עוד שיצא הפרי-סייב, זה שהעטיפה נראית ממש דומה לעטיפה של דקל, האיור, נכון? זה נראה ממש דומה. כי הם כנראה, יש איזשהו קו, מנחה זה סימן לבאות, נכון? כן, כנראה, אני לא יודע, כנראה. לא, מה זה לא יודע? אתה, הדבר הראשון שהקרבת... לא, אני לא יודע מי עוד חתום שם, ומי עוד... לא, אני מדבר על הקשר בין שטובי לדקל. אוקיי. מוזיקלית. כן. זאת אומרת, האיור זה היה סימן לבאות מוזיקלית, מה שאנחנו הולכים לשמוע. כי עוד לפני שיצא האלבום, יצא הארט, ואתה אמרת, מה זה? זה הארט בדיוק כמו של דקל, ואז יצא האלבום, ומה אמרת לי? מה החוויה? לא, מה אתה אמרת? אתה אמרת ששטובי עבר, איך אמרת? דקליזציה. שטובי עבר דקליזציה. יש פה תחושה כזאת. אני אסביר שנייה. אני מאוד אוהב את האלבום. את מה? את האלבום. מאוד מאוד אוהב. גם אני, כולם, יש מישהו שלא יאהב? יש כאלה שלא אוהבים, זה בסדר גמור. אבל אין ספק שזה לא השטובי שהכרנו לפני. יש פה שטובי אחר. אוקיי? יש פה באלבום, תכף נדבר על הטרקים, יציאות שהם שטובי, ויש טרקים שיצאו, שזה לא הכרנו את זה ממנו. אני גם יודע איפה באלבום, זה שטובי ואיפה זה... קודם כל, סליחה שאני מתערב. לא, דבר אחי, דבר. סליחה שאני... זה חיכינו. זה יופי. בקיצור, אחלה אלבום לשטובי. אין לי את כל הזה. דבר, נו, אני אמשיך את תמשיך. אני רוצה לדבר על האלבום נקרא בי. נכון? האלבום נקרא בי, אני לא טועה. יש בו 9 רצועות, 9 קטעים. בוא נדבר שנייה, לפני שאני צועל לטרקים. אני אדבר בכלליות שנייה? דבר בכלליות, תן שנייה את הפידבק שלך הכללי. סבבה, אז מבחינתי זה כמו המשך ישיר לאלבום של דקל. ככה אני רואה את זה. וואלה. בצורה שלו ובמבנה של כל הטרקים והכל, כאילו זה... באמת? עד כדי כך? לגמרי דקליזציה. לגמרי. עכשיו,
זה לא שאני מבואס, כאילו אני מאוד מת על האלבום הזה, אחלה טרקים, שוב, סאונד, כל מה שאמרתי על דקל, אני אומר גם על זה. אותו דבר בול. אבל מצד שני, כשאני שומע את האלבום הקודם של שטובי, ואת האומץ והתעוזה שהייתה לו באלבום הקודם, עם מוזיקה בלקנית, ודברים מגניבים. וסימפוניות. והטרק האחרון, הקולור סימפוני בכלל, כאילו זה מבחינתי המנון ברמה כזאתי. ואז כאילו, אתה יודע, כל האלבום הזה עכשיו, הוא כאילו יורד, הוא לא יורד, אבל הוא כאילו אותו דבר. אותו דבר מה? האלבום עצמו, הטרקים לא משתנה לך כאילו תוך כדי? זה לא שהם לא משתנים, אבל הם באותה אווירה. לא, זה לא נכון. כל האלבום אותה אווירה מבחינתי. אותה אווירה. אני אגיד לך מה אני חוויתי. כן, אני חוויתי שחצי ראשון של האלבום, זה באמת, ככה אני חוויתי. הוא צודק, אני מסכים איתו. חצי האלבום הראשון אני חוויתי יותר דקל, יותר רגוע, ואתה רואה שלאט לאט כל טרק הוא מגביר, בחצי השני של האלבום זה כבר נהיה ממש טובי. אני מבחינתי, אני מסכים איתו. מבחינתי אין קשר לאלבום הראשון. לא לאלבום הראשון, לאלבום הקודם. נתק את הקודמים. אני לא יכול לנתק את הקודם. הוא ממש טובי בחצי השני של האלבום, עד הטרק האחרון. שזה טרק... שזה טרק רגוע, פנני. אני מת על הטרק האחרון. גם. חליל המגניב הזה שלו. זה לא טרנס, זה משהו אחר, וזה סוגר את האלבום. אבל זה חצי, נקרא לזה דקל, חצי, ככה אני חוויתי. אני לא מרגיש את התעוזה של האלבום הקודם בכלל, בשום צורה. לא, זה לא שטובי של פעם. אין לי את האנרגיות האלה בכלל. זה לא שטובי של פעם. לקודם, עזוב את הקודם. זה לא שטובי של פעם. אין לי ברירה. לא, אנחנו מדברים כרגע על האלבום הזה, אחי. אבל האלבום הזה זה דקל. לא. זה מה שהוא עושה. דקליזציה, זה מה שאמרת. הדקליזציה, אבל אתה מרגיש פה את שטובי. אני מצפה, סליחה שאני קוטע את שתיכם פה, סבבה? הכל טוב. אני מצפה מאמן כזה כמו שטובי, אוקיי? שימשיך עם התעוזה והאומץ שהיה לו מהאלבום הקודם, לאלבום הזה. עכשיו, זה לא חייב להיות אותו סגנון ואותם דברים כמו שהיה באלבום הקודם, אבל שיפתיע אותי. סבבה? שלא ייתן לי את אותו סגנון כמו דקל. לא רוצה. יכול להיות שיש פה איזשהו לייבל שלהם, סבבה? שלקח קו. שלקח איזשהו בדיוק קו מוזיקלי מינימליסטי מגניב כזה, שאיתו הם הולכים. עכשיו, סבבה, אם זה הכיוון, סבבה. תגידו, לא יודע. לא יודע, אני ציפיתי לאיזה משהו מטורף משטובי, כי אני מחזיק ממנו באמת. אמן מטורף, באמת, אני אמרתי את זה לא פעם פה, כאילו מבחינתי שטובי הוא אחד הגדולים. לא יודע. אני מסכים עם מה שאתה אומר, שזה לא אין פה את התעוזה של מה שהיה באלבומים הקודמים, אבל כן, אתה שומע, כן הוא יוצא נקרא לזה שוב דקליזציה, סליחה שאנחנו אומרים את זה הרבה, אבל זה מה שאנחנו מרגישים פה, בשלושה טרקים, ב-6, 7 ו-8, בסדייטד, בלימבו ובמג'יק טרי. אגב, סדייטד זה טרק מפחיד, אחי. טרק מפחיד באמת, וגם מג'יק טרי. זה טרקים שגם שמעתי אותם בסטים שהוא העלה, שהוא ניגע אותם כאן-ריליסים, שהם טרקים לרחבה פצצה. זה לא עכשיו, זה לא סימפוני, וזה לא לוטוס, וזה לא מזכיר את הטרקים הקודמים שלו, אבל הם כן, הם לא דקלים, אוקיי? במהות שלהם. אני מסכים. זה מה שאתם חושבים, אני חושב קצת אחרת. לא, אבל אתה לא שמת לב שיש הבדל בין החצי הראשון לחצי השני? לא. אסי, אני יודע מה קרה. סליחה שאני מדובב אותך. הוא התחיל לשמוע, כי דרימר ויוניפייד ושייד, שלושת הטרקים הראשונים, הם באותו קו. הם נשארים יחסית נמוך, הם מיוחדים מאוד, אבל הם נשארים יחסית נמוך. ואז הוא שמע את זה, והוא כנראה, את ההמשך הוא שמע כבר עם הדעה הקדומה שלו, על זה שזה ככה. כן? אני מפציר בך לשמוע את 6, 7 ו-8 שוב. אני לא כזה, אבל בסדר. אוקיי. שוב, זה בעיקר חוויות ראשוניות, כי האלבום יצא ממש לא מזמן, אז אנחנו עוד לא שמענו את זה 20 פעם כדי להגיע לדעה הסופית שלנו. אתה רוצה להוסיף עוד משהו על האלבום? על האלבום, יש לי הרבה מה להוסיף על האלבום, יש לי ממש טרקים ספציפיים. אני מאוד אהבתי את דרימר, טרק טוב, פתחנו איתו סבבה, קצת בייס אותי שרק אחרי 2 דקות הטרק התחיל. זה היה לי ארוך מדי. אבל זה, אתה מבין אבל שהוא מתחיל את האלבום ככה בכוונה, זה כל הקטע. הוא בונה לך את זה. לא, אני הבנתי, אבל זה היה לי ארוך מדי, חיכיתי כבר שזה יתחיל. זה הזכיר לי קצת המוזיקה המזרחית, שאז שזה מתחיל. אתה צריך סליחה שאני קצת מתנסה עליך. לא, תתנסה חופשי, אני לומד. כל הקטע באלבומים של טרנס, לא כולם, אבל זה שהם, יש את הפרבולה שדיברנו עליה, נכון? שזה מתחיל ככה, עולה ויורד. שבגלל זה גם הסוף, זה לא טרנס, זה קטע פסייביאנט כזה, אז הוא מתחיל לך את זה גם לאט, כדי להכניס אותך לאט לאט, ובסוף הוא מוריד אותך לאט. בסוף זה החליל שלו. כן. זהו, הוא והחליל.
יש גם את שייד עם דקל. זה טרק שיצא כבר כסינגל אגב. נכון, שייד אני מת עליו. טרק מדהים. אין מה להגיד, צלילה לגמרי, יש את בי, שזה השם שנושא את שם האלבום, שזה הטרק לפי דעתי הכי טוב באלבום. זה טרק שאותי אפילו מרגש. הייתי קרוב לדמוע אפילו. שם אתה... נשמע כאילו זה התקווה. לא, אבל זה מה שהיה. אז בגדול, אחלה טרק, מסע מעניין, אבל אני... סיימתם לדבר על זה? אחי, דבר חופשי. דבר חופשי, סיימנו, אבל עכשיו אתה... אף אחד לא עוצר אותך. אני עשיתי מחקר קטן. וואו, הוא עשה מחקר. מחקר קטן. אתם יודעים שאני חוקר דברים, ואני הגעתי למסקנה ששטובי הביא לנו איזשהו מסר. ניסה להעביר לנו מסר באלבום שלו. אתם לא שמתם לב מה קורה פה בעצם? מה המסר? בין השורות? לא. שטובי בעצם רומז לנו, לקהל שלו, שהוא מתחיל להימאס לו מהחליפה האדומה הזאת שהוא לובש. אופה. כן, יש לי עדות מהשמות. אוקיי. של הטרקים. כן. כן. קודם כל יש את דרימר. מה זה דרימר? חולם כבר לצאת מהחליפה האדומה. יש שיקראו לחליפה האדומה. אני יכול להגיד? איך אפשר לקרוא לחליפה האדומה גם כבר אמרת את זה מקודם? לא אמרתי. לא אמרת את זה מקודם. קונדום אדום. קונדום. יש שאומרים. יש שאומרים קונדום אדום. יש את יוניפייד. יוניפייד, סליחה. שיוניפייד זה מאוחד. מאוחד. שזה רמז לזה שכל הוובוס שלו שם, נתפסו שם לחץ. אוקיי? אז זה אחד. יש את בי. להיות. הוא רוצה להיות... גם שייד, אחי, אגב, שייד זה צל. נגיע, הכל כתוב. קפצת על טרק, אוקיי. למה? סליחה, נכון, שייד. בעצם הוא מרגיש שהוא צל של עצמו. כן. יש את בי, להיות, שהוא בעצם רוצה להיות, הוא האמיתי, אוקיי? ויש את sedated, שזה בעצם, יש סיפור מאחורי sedated. sedated זה שזה נגיד לקהל, שזה מורדם. שזה מורדם, שזה קצת, אפילו הייתי אומר, קצת מעורפל, מסומם. הוא בעצם, אני עשיתי טיפה מחקר, כמובן הכל לכאורה, כן? כן. אבל הוא בעצם החליף ספק של החליפות, אוקיי? הוא החליף ספק של החליפות, כן? אוקיי. וכשהוא החליף ספק, הספק הביא לו חליפה, אתם מכירים את זה שאתם קונים בגד חדש, יש את הריח של נפט כזה, נפט. אז הוא שם את זה בהופעה, אין לו מקום לפה. נשם את הכל, קיבל סטלה של החיים, אגב, מהסטלה של זה יצא טרק הזה בכלל. וואו. אוקיי, כן. אז זה לגבי זה, יש את לימבו. הבן אדם אשכרה אומר לכם שהוא לא יודע מי הוא מי. באיזה עולם הוא? הוא בתוך לימבו. ויש את, זה סיפור יפה, יש את Magic 3. Magic 3 זה בעצם שלישת הקסם. יש האומרים ששלישת הקסם זה השלישייה היחידה שיודעת מי זה שטובי מאחורי המסכה. וואו. כן. שזה הספק שניסה להרעיל אותו, הספק הקודם, שהוא פיטר בעצם, והמנקה שלו. אז רגע, אתה אומר שדקל לא יודע מי זה הוא אמיתי? שיושבים באולפן ומקליט עם הקנדון? עם הקנדון, ברור. עכשיו רגע, המנקה שלו, אני רשמתי אפילו את השם שלה, חכו. המנקה שלו, קוראים לה שיידונה. זה השם שלה, היא בעצם מדרום אפריקה. אוקיי? לא, סליחה, היא מאריתריאה. היא אריתראית, שיידונה. והיא גם כן בין השלושה שיודעים את מיו. היא שותפה לעשות? היא שותפה לעשות, אבל הוא הבין שיש פה איזה מישהי שהוא לא סומך עליה. זה סיפור גם כן שאתם לא, שאף אחד לא יודע. הוא בא לדקל, אמר לו דקל, אני צריך ממך טובה, תקשר להגירה, תעיף אותה מפה, שלא ידעו שהיא לא תגיד שזה אני. דקל אמר לו בצורה מאוד פשוטה, אין בעיה, אבל אנחנו עושים טרק לכבודה, וככה יצא הטרק שייד. שיידונה, שייד, זה עליה. יפה, עכשיו הכל מסתדר לי, כי הטרק האחרון זה Nothing Lasts Forever. יפה. אני הבנתי הכל. יפה, וה-Nothing Lasts Forever זה בעצם, הוא אומר, הוא בעצם יודע שהחליפה לא תישאר לנצח, וזה הסיפור של... בגלל זה גם הטרק האחרון כזה רגשי? רגשי כזה, זה הסוף כאילו, זה מסמל סוף. נכון, ועד היום יש את שיידונה, שדקל הוציא איתו את הטרק שייד בשבילה, ועד היום יש אומרים שהיא תקועה שם באריתריאה ומנסה לחזור. סיפור כואב. סיפור כואב, והכל לכאורה כמובן. תכף יצא הסרט גם. כן. אז זהו. תמיר, איזה תחקיר. כן, תחקיר. היה שווה הכרטיסיות. מאחורי הקלעים. היה שווה. כן.
זהו, זה מה שאני חושב על האלבום של... אגב, עוד דבר שהייתי רוצה להגיד על שטובי. וואו, איזה... הוא שמיע מלחמה. הוא מה? שמיע מלחמה. מה זה שמי? הוא שמיע מלחמה. הוא שמיע במלחמה. למה? למה? פעם שמעתם אותו במלחמה? את שטובי? את האלבום האחרון של שטובי, שמעתם במלחמה? כן, ברור. יופי. הזקות מתמזג טוב עם האלבום של שטובי. וואלה. אז תקשיבו. מה הוא לקח, אחי? לא יודע, אבל אני רוצה כזה. אני רוצה שהוא כזה. אני ממש רוצה כזה, אחי. וואו. חומר טוב. אהבתי. תודה. יפה מאוד, תמיר, הכרטיסייה הפוכה שוב. טוב. התקדמנו משטובי? התקדמנו, אבל אנחנו נשארים באותו נושא של אלבומים. יאללה. כשעשינו את נבחרי השנה, שנה שעברה, היה לי מאוד קשה למצוא אלבומים שיצאו. כמעט ולא יצאו אלבומים ב-2025. כן. ומרגיש כאילו יצאו אלבומים, אבל לא ככה. לא כאילו שחיכו להם הרבה שנים וזה. ופה עוד לא התחלנו וכבר השתחררו כמה. כן, השנה כאילו מתחילה חזק, ויש עוד הרבה אלבומים שאמורים לצאת. אז כבר השנה יצא דקל ושטובי, יצאו, ויש עוד אלבומים שאמורים לצאת, לפי מה שאומרים. ארטמיס, שאמרה כמה פעמים שהיא הולכת להוציא אלבום. סנדמן, איציק, פרה על איציק, שאמר שהוא הוציא אלבום. MFG ממש אמורים להוציא אלבום, אוטוטו. כל רגע. גם נבו אמור להוציא אלבום, המגדל אמרה שהיא תוציא אלבום, ויש עוד בן אדם שאמר שהוא יוציא אלבום. אתה יודע מי זה? מי? קוראים לו אבי. אסטריקס. אסטריקס אמר שהוא גם יוציא אלבום. נו. רק אני אציין ככה בקטנה, אתה יודע מה? אסטריקס אמור להוציא אלבום, זה 10 שנים, נכון? 10 שנים, כן. מהאלבום הקודם? מהאלבום הקודם. עשור. כן, אוטוטו, כן. שזה אולי הכי מסקרן מכל הרשימה. בוא נמשיך. לאיזה אלבום אתה הכי מחכה, אסי? בוא נדבר תכלס. וואו. תשמע, כל מי שאמרת אני מחכה, אבל בעיקר זה סנדמן, אוקיי? בלי קשר אני רוצה לשמוע את כולם, כן, כל מי שאמרת. אבל סנדמן, MFG, כי MFG, אהרון אמר ש... הם יבואו לפה? אני מקווה שכן. יאללה. זה הולך להיות The New Prophecy. זאת אומרת, האלבום הראשון, כאילו, המשך לאלבום הראשון. לא יודע איך זה יישמע, אין לי מושג, אבל אני מקווה שטוב. סנדמן, MFG ואסטריקס, אני מאוד מסתנכרן לשמוע את ה... אתה מהרשימה שאמרתי, שזה אלבום אחד שזה כמה, אני מחכה לאסטריקס. אני לא הייתי בעולם הזה של הטרנס, שהוא היה באלבום הראשון, אז בא לי לחוות אלבום שאני בעולם, של אסטריקס. שיימן מאוד מאוד מסקרן אותי. לא יצא רשמי, אבל יש דיבור. חושדים. יש חשד. חושדים, כי הוא כל הזמן, הוא כל הזמן מעלה קטעים שלו. הוא כל הזמן מעלה טיזרים. יופי, הוא גם בתאילנד שם, הוא חזר, והוא בטח חווה שם חוויות, והשראה ועניינים, ונבו. אני חושב שיש לילד הזה עוד הרבה מה לומר, שהוא לא אמר, ויאללה, חכים. הוא בדיוק שחרר עוד קטע מהאנריליס שלו, וואלה. ממש מגניב. אז כן, אני חולק איתך, קודם כל MFG זה... הסקרנות כאילו היא מטורפת. ברור. וגם אנחנו ממש אוהבים את גיא ואת אהרון. אז זה ברמה האישית. איציק סנדמן זה סופר מעניין, כי גם איתו אתה לא יודע מה הוא יביא לך. לא יודע מה הוא יביא לך. כי הוא לא הוציא אלבום באמת, אלבום אולפן, הוא לא הוציא מלא זמן, נכון? סנדמן הוא לא הוציא כלום. מאז 2000 אתה יצא האחרון. אני לא זוכר אם הוא הוציא משהו, כאילו... הוא הוציא רק טרקים... הוא הוציא טרקים, כן, אבל לא אלבום, אז זה כאילו, אתה אומר מה... מה יש לו להגיד? מה יכול להיות שם, כן. מה יש לו לדבר? מאוד מאוד מסקרן. אז זה ככה, היו הרבה ביקורות, תגובות, חוויות השנה מאלבומים שייצאו, וזה כיף. מי שרוצה להשיק פה את האלבום, הספה פתוחה. יש מקום לידי. ואגב, הספה פתוחה ויש מקום... מלא תגובות שאנחנו מקבלים לפרקים זה, למה אתם לא מביאים את X? אתם מכירים את התגובות האלה? למה אתם לא מביאים את ההוא? למה אתם לא מביאים את ההוא? אז עכשיו בואו נפתח את זה. בואו נפתח, תביא, תן לי אותם. אנחנו פותחים את העניין הזה. סליחה אם מישהו נפגע, אבל אין מה לעשות. פותחים עכשיו, פותחים את כל הקלפים. יאללה, אופן. סיימנו להיות ה-nice guys. יאללה. סתם, הכל בטוב. אני יכול, קפה לי התחת. כן, אריאל קפוא פה. קפה לי התחת. אמרתי לכם שיהיה קפוא. אתה רק תרים את התריס. שם. אני אמרתי לכם. לעשות עוד קלאפ. למה, אחי? תשאיר, אחי, זה פרק מלחמה, חביבי. מלחמה, אנחנו במצב... פרק מלחמה. פרק מלחמה.
אז ככה, אז בואו נדבר שנייה על איזה אמנים לא יגיעו לפה ולמה. אוקיי? יש סיבה, לא סתם אנחנו עכשיו פה יוצאים על אמנים. בואו נתחיל עם הכי obvious. לא, מה זה יוצאים? יש הרבה אנשים שרוצים לראות אמנים פה, והם לא מבינים למה הם לא היו פה. נכון, אז נתחיל לפי הטבלה של הכי מבוקשים, אוקיי? כן. המקום ראשון בפער זה ניובורן. מה זה מזמן? באמת, אין פרק שעולה, למה אתם לא מביאים את ניובורן? טוב, הוא ניובורן, חבר'ה, מי שמכיר את ניובורן, הוא רק נולד. דבר למצלמה ותגיד את זה. מי שמכיר את ניובורן, ואתם רובכם מכירים אותו, הוא התראיין בחיים שלו, זה לא מעניין אותו, הוא כנראה לא התראיין גם בחיים שלו, היינו מתים שהוא יבוא לפה, חולים על ניובורן, מאוד מעריכים את מה שהוא עושה ואת מה שהוא עשה לגואה ולטרנס בכלל, אבל הוא לא יגיע לפה, אז צאו מזה, נכון? זה לא יקרה. לא יקרה בחיים. זה הראשון. השני שכותבים לנו, זה שידה פה. שידה פה זה בעייתי. שידה פה זה סיפור אחר. שידה פה עם רועי ססון, קודם כל אנחנו חולים לו לתחת. אוהבים אותו. אחד האנשים הכי מדהימים, כולם אוהבים אותו. אהובים. הוא קונצנזוס. כן. בן אדם, מעבר למוזיקה שלו שהיא מטורפת, הוא בן אדם באמת מדהים. זהב. אנחנו מדברים איתו הרבה, כל הזמן היו מסעים ומתנים, אסי פה, האיש קשר שלנו. כן. אנחנו לא מצליחים, זה לא יוצא לפועל. לא יצא, כנראה שלא יצא לפועל. כנראה שלא יצא. הדלת לא סגורה, הדלת פתוחה כמובן, אבל... לכולם, גם לניובורן. ברור, הדלת פתוחה לכל מי שאנחנו נזכיר פה, הדלת פתוחה. אבל אל תבקשו, כי זה לא יקרה, ניסינו כמה פעמים, אנחנו נמשיך לנסות, אבל... אגב, אתם מוזמנים לשלוח להם הודעות? כן, דברו עם האמנים חופשי, בשמנו יש לכם גושפנקה. יש לכם גושפנקה, כן. השלישי, שגם ברמת הביקושים, זה כאוס, דולב, כאוס 604, דולב. כן. הוא לא מעוניין להתראיין, הוא לא רוצה. גם בנבחרי השנה הוא לא רצה להצטלם אפילו כדי להגיד תודה, שזה בסדר גמור אגב. זכותם המלאה. ואנשים פרטיים. ממש סבבה לגמרי, אבל אל תבקשו את כאוס, כי כנראה הוא לא יגיע. הוא לא מעוניין. לפחות לא עכשיו. לא כרגע. אולי עוד כמה שנים. כן, הוא גם בתחילת דרכו. כן. זה קטע של נובל, אתה מבין? ניובורן הביא את הקו של לא להתראיין, וכל מי שבנובל עכשיו לא מתראיין. סתם, ג'יג'ה היה פה המלך, וגם ישראל היה פה, שניהם היו פה, ושניהם מנובל, כפרה על נובל. הבאה ברשימה זה שטובי. שטובי לא יגיע לפה, דיברנו איתו, כתבנו לו, אולי אחרי שהוא יוריד את החליפה, הוא יבוא. אנחנו הצענו לו לעשות פה את השרוף. אמרנו, תבוא לפה, תוריד בשידור חי את החליפה, תיחשף פה בשידור חי. הוא לא יתחבר לאירוע משום מה, לא יודע למה. אני אמרתי די, כמה אפשר. הוא כמו יאיר לפיד, אז אולי זה עכשיו יותר יסתדר לו. אגב, אפשר סתם להביא מישהו עם קונדום אדום, ולהגיד שזו, הוא לא... נכון. אפשר לעבוד על כולם. נכון. תחת צודק, זה רעיון טוב. הוא צריך, כאילו, הוא צריך לדבר על המוזיקה שלו גם. בסדר, הוא ידבר ככה. הוא לא יכול, אחי. טוב, יש לנו עוד, עכשיו זה שני צמדים. נתחיל בצמד, נתחיל לדבר רגע על לאוד, אוקיי? מי שרואה את הפרקים יודע שלאוד, אנחנו חולים על המוזיקה של לאוד. מבחינתנו זה הטופ, כאילו הם טופ ישראל, טופ עולמי, ואנחנו מדברים גם עם איתן וגם עם קובי. לא יצא, ניסינו, אולי זה עוד יקרה. כרגע זה לא נראה באופק, אבל... כרגע זה לא נראה. לדעתי מכל הרשימה הם הראשונים שיכול... לא, אנחנו לא רוצים שהם יבואו ביחד אגב, שיבואו כל אחד בנפרד. כן, לגמרי. לא, כאילו, כן. כן, אבל אולי זה יקרה. זה על השולחן. תשלחו להם הודעות, והדבר האחרון, גולת הכותרת. Infected Mushroom. מה לא ניסינו? מה לא עשינו? אינפקטד, אחי, אינפקטד. אני כמעט קפצתי מהגג. בוא ניתן רגע לאסי לספר למה אינפקטד לא יגיעו לפה. קודם כל, מי שמכיר אותי יודע שאני חולה על אינפקטד, באמת. על מה שהם עשו לסצנה בכלל, מההתחלה עד היום, מת עליהם. אבל כאילו, לא יודע, מרגיש כזה שהם יושבים שם ב-LA, במגדל השן שלהם, ואם אתה לא גלגלץ, ואם אתה לא, אתה יודע, ערוץ 2, אז הם לא מתייחסים אליך. לא מעניינים אותך, ואנחנו פה, אתה יודע, בתוכנית החמודה והקטנה שלנו, של העם, לא אכפת להם, הם באים לפה פעם בכמה חודשים, עושים את אתה יודע, את המסיבה שלהם באיזה, לא יודע. באיזה נוקדים. באיזה נוקדים, בדיוק, והולכים. רגע, אבל רק נגיד דיסקליימר, ניסינו הכל. מה זה ניסינו? מה זה ניסינו? דיברנו עם כל מי שמכיר אותם בערך, אין לי מי לדבר. אמנים, מנהלים, מפיקים. שלחנו סרטון שלי שאני קופץ מהגג כדי שהם יגיעו. נכון, דיברנו עם אח של, עם דודה של, עם אבא של, דיברנו עם כולם. לא רוצים. באמת, כי באמת אנחנו מתים שהם יבואו לפה, אבל זה כנראה לא יקרה. אז אבל בסדר. הכל טוב.
אותם באמת תפציצו אותם בהודעות, אפילו... לא צריך, לא צריך. אפילו תדווחו על הפרופיל שלהם. לא רוצים. תדווחו על הפרופיל שלהם. עכשיו אנחנו לא רוצים. אנחנו לא רוצים. עכשיו, הם התחננו. בדיוק. הם ישבו פה, הם התחננו. טוב, יפה. אנחנו מתקרבים לסוף, חברים. וואי, זהו? אוהבים? לא, אנחנו במה. תן לי כזה כל הזמן, תן לי עוד. אתה רוצה עוד לכלוכים, לא, עכשיו משהו טוב, משהו טוב. בוא נדבר שנייה, אגב, אנחנו ממשיכים על אמנים, אחרי זה נדבר קצת על הפקות. בוא נדבר על פריצת השנה. אנחנו מארחים פה מלא אמנים צעירים. אגב, פריצת השנה, החבר'ה, הפרק של במה לאמנים 2, שמתוכנן, זה לא בוטל. אנחנו, אסי ואני שומעים, יש לנו 120 טרקים לשמוע. אנחנו שומעים את זה, אנחנו שנינו שומעים את כל הטרקים, אנחנו לא מרפרפים, זה לוקח זמן. רק שנינו לבד עושים את זה. זה לוקח קצת זמן. אנחנו גם רוצים להרים פה משהו שהוא קצת אחר, פרק אחר. אנחנו עדיין בתכנונים, זה ייקח קצת זמן, אבל זה יקרה וזה יהיה הדבר הכי טוב שעשינו אי פעם. אנחנו אומרים לכם את זה ככה. כאילו, האמנים שיזכו להיות בפרק הזה, הם יזכו באמת. ממש. גם הפרק הקודם היה הצלחה, וזה יהיה עוד יותר הצלחה. אז זה... דווקא בגלל שהפרק הקודם היה הצלחה. נכון, אז נתן לנו דרייב. אז בדיוק, זה נתן לנו דרייב כאילו לעשות את הפרק הזה עוד יותר מטורף. לגמרי. אני מקווה שזה יצא לפועל. זה יצא? כן, כן. כל עניין של... כן, זה יצא, זה יצא. אז לגבי האמנים בתחילת דרכם, צעירים, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, היה בנבחרי השנה שעשינו, היה קטגוריה שנקראת פריצת השנה. אני רוצה שתעשו רגע הימורים. בואו נעשה הימורים. מי לדעתכם יהיה פריצת השנה 2026? זה מאוד קשה. וואו. זה גם, אנחנו לא, אני חשבתי על זה, בואו לא ננסה לנחש מי יזכה, כי זה מה שהקהל... זה אני אגיד מי שאני רוצה. מי שאתה רוצה שיזכה. אוקיי? מי רוצה להתחיל? תמירי? אני הייתי מאוד מאוד רוצה שקאנוק ייקח את פריצת השנה. הלוואי. אחד, אני מאוד מאוד אוהב אותו, גם כבן אדם וגם כאמן. הטרק שלו זה הטרק הראשון שבכיתי בו, ובגלל זה מגיע לו להיות פריצת השנה. יפה, אבל קאנוק, רק בוא נגיד עוד משהו, כדי שהם יהיו פריצת השנה, הם צריכים גם לעבוד בזה. לעשות מוזיקה טובה זה לא מספיק, דיברנו על זה הרבה. חבר'ה, בואו, דברו איתנו גם, נעזור לכם. בואו, צריך להיות שם בפרונט, צריך להיות בפרונט כל הזמן. קאנוק הוציא טרק מפחיד, Inspires, יצא לפני איזה חודש. שמעתי אותו. טרק מפחיד, באמת. אחד הטרקים היותר טובים ששמעתי בחודשים האחרונים, שעוד קיבלנו אותו כאן-ריליס, כאילו לפני, והתלהבנו ממנו, אז אחלה קאנוק, בחירה מעולה. תודה. ממש. שוב, אני לא יודע. אני יש לי 3 אגב, אני מרמה. אני גם, יש לי מלא. קודם כל מי שהיה פה אצלנו, כן, זה קצת, אנחנו קצת... אני ממש רוצה שיצליח, כאילו, אין איזה, אבל ספציפית, אם אני, אתה יודע, לוקח בפינצטה, זה את שפרותי שאני מאוד אוהב, שהיה פה בבמה לאמנים שנה שעברה, ואת נרדיה שלנו, שאני ממש אוהב אותו, ובקשר איתו כל יום כמעט, מאוד רוצה שהוא יצליח, והוא מצליח, כן? אגב, הוא מתקדם לאט לאט, בצעדים קטנים, אבל אני מאמין ומקווה שהוא השנה כן ייתן את הטון. אחלה, נרדיה. יפה, אחלה בחירות. אז אנחנו קצת, אתה יודע, מן הסתם אמנים שהם היו פה וזה, אז אנחנו... רגישים אליהם יותר, רוצים אותם, ברור. ישר הולכים אליהם, אז זה בסדר, אין מה לעשות, זה כאילו, זה טבעי. אצלי יש 3 שאני מאמין שזה השנה שלהם, אפילו 4, אתם יודעים מה? קשה לי. כולם היו בניי. אני מאוד מאמין שדאטלש זאת השנה שלו. דאטלש שהיה פה. דאטלש אבל גם ככה כבר... דאטלש עושה מלא עבודה. הוא קורא את השטח, כאילו הוא עובד חזק ברשתות, הוא מוציא מלא מוזיקה, הוא מתערבב עם כולם. הופה, התראה מוקלטת, חברים, לא להיבהל. אנחנו נמשיך על הפעם ועל חמתם של הפרסים. יש לנו זמן עד לממד? יש לנו זמן. אז דאטלש זה אחד. אמן שני, שלא היה אצלנו בפרק, כי הוא קצת ביישן, זה נרקיסי. אחלה נרקיסי. גם הוא עושה כבר המון... עוד התראות, אחי, מכל הכיוונים. נרקיסי. וואי, מה יהיה? לא אני, זה הוא. סליחה, מחילה, זה לא אני, זה פיקוד העורף. אז נרקיסי, שהוא גם כבר מוציא מלא מוזיקה, ומתחילים לראות את השם שלו הרבה יותר ברשתות, אז אחלה נרקיסי. האמן השלישי, זה אזולי גם שהיה פה, שגם הוא מתקדם מאוד, אזול, הוציא אחלה מוזיקה, גם מעלה אחלה דברים, שוב, אני קצת הולך למקומות שהוא משהו מעלה ברשתות, כי שם אנחנו חיים. אבל זה חלק מהעניין, אין מה לעשות. חלק מהעניין.
וגם אביתר שלנו, אינדסטריה, שהוא גם, הוא כבר מופיע מלא, אבל הוא מוציא אחלה מוזיקה, הוא שולח לי הרבה סקיצות, ואני מת על מה שהוא עושה. אז זה ככה, ההימורים שלי קצת הגזמתי, אבל אין מה לעשות. יש לך עוד אולי, תיתן עוד, תיתן עוד. בוא תיתן עוד איזה עשירייה. תן את כל מי שאתה מכיר. אתה תקבל על זה ביפ. תקבל על זה ביפ? אתה תקבל על זה ביפ. אני אחרי זה אוסיף בעריכה, על העריכה שלו, כי אני מעלה את הפרקים. טוב, בוא נדבר שנייה קצת על ההפקות של פורים, בקצרה, חרשו על הנושא הזה מלא, יש על זה מלא בכל מקום, היו מלא הפקות ענקיות שתוכננו לפורים. כולם אכלו חרה. כולם אכלו חרה. בוטלו מלא מסיבות, ויש על זה המון רעש, כאילו, מה הם אמורים לעשות, המפיקים האלה? אבל חבר'ה, זה לא חדש, גם בקורונה, מי שקיבל את כל הצינור בסוף זה הפקות אירועים, וזה עדיין ימשיך להיות ככה, כי זה סוג של מותרות, וזה המצב, זו המדינה, ואין מה לעשות. אבל יש כזה, עכשיו דיבור כזה, שכאילו המסיבות טרנס, כאילו, סובלות יותר מהשאר. הם תמיד יסבלו ותמיד סבלו. למה, הופעות חיות וכאלה, לא סובלים. כל מה שקשור לאירועים והפקות אירועים. הכל מחתרתי, למרות שהנור וזה, זה לא... אותו דבר. יוניטי לא באמת מחתרת. זה ממש לא מחתרת. עזוב, הכל, מבחינתי הכל אותו דבר. הפקות אירועים זה הפקות אירועים, האירועים תמיד יאכלו אותה בסוף. זה קרה בקורונה לפני 5 שנים, זה יקרה גם עוד 5 שנים אם יהיה חס וחלילה משהו. וזה המצב, זה סוג של מותרות, וצריך להסדיר את זה. אתה גם כשאתה מפיק, אתה לוקח בחשבון אתה לוקח בחשבון מלחמה, אחי? במפיק, בארץ ישראל, צריך לקחת בחשבון הכל. בחמש שנים האחרונות, מה היה לך פה? אתה צריך לקחת בחשבון הכל. לא יודע, זה מרגיש לי כאילו... בגלל שזה בשטח, וצריך להרים תפורה וציוד, זה לא כמו עכשיו שאתה מבטל הופעה באנגר 11. אתה מבין? אתה פאקים מרימים ערים שלמות... קודם כל יש הרבה מסיבות שנדחו. הבא, זה לא, אתה יודע, לא סוף העולם. השאלה אם שנדחו כמה, אתה עדיין מפסיד כסף, כי אתה שילמת לספק ההוא, לספק ההוא. מפסיד כסף, ויש אנשים שמבטלים, רוצים כסף חזרה. נכון, זה כאב ראש. והמדינה לא תומכת, וחבל. זה תחום בעייתי, מאוד מסוכן להיכנס אליו. אז כן, רציתי קצת לדבר על זה יותר, אבל בגלל שבאמת מדברים על זה בכל מקום, לא שאנחנו לא... אגב, גם יכול להיות שבגלל מה שקרה עכשיו, המון הפקות ייסגרו ולא ימשיכו. זה כואב, אחי. נכון, אבל אין פתרון וגם לא יהיה. כן. זה המצב, כאילו, עצוב מאוד. באסה. טוב, אנחנו גם היינו מולך למסיבה בפורים, אגב. סיבה, שהיא כל הזמן נדחית, שמאוד מבאס. 3 מאמנים שהיו אמורים להופיע במסיבה שהיינו אמורים ללכת אליה, הם עכשיו בחול תקועים. אז כנראה שזה לא יקרה, זה נדחה שוב. אגב, אנחנו כן, יש ב3 לאפריל, אני מקווה שזה יקרה, לאוד, שזכה. זה אצלנו? לא. תכף יהיה אצלנו. יש לאוד, מופיעים בברבי. הנה, הזקה. טוב, נחזור אליכם אחרי. יאללה, תאמין, תראה מה זה, תחת טילים, אחי, אנחנו מספקים תוכן. מה זה, יש דברים כאלה. עכשיו שווה לתרום. עכשיו שווה. לתמוך. לא מרגיש נזקק. לתמוך. פודקאסט תחת טילים, זה עוד לא היה. טוב, בעיקרון אנחנו די סיימנו. דיברנו שהיינו אמורים ללכת למסיבה, באתי לדבר על זה שיש מופע של לאוד בברבי, ב3 לאפריל, שקנינו כרטיסים כבר, אני מקווה שזה יקרה. זה יהיה כזה כל הלילה בברבי, כאילו הם עולים רק באיזה 1.5, כאילו יש ליינאפ לפניהם, ליינאפ אחריהם, משהו מגניב. אז אנחנו נהיה שם, בתקווה אם יהיה, לא יודע, 3 לאפריל, אתה חושב שיהיה מסיבה? לא. לא? לא. לא יהיה? לא, אני חושב שהלכה המדינה, זהו. הלכה המדינה? אין מדינה. אוקיי, אופטימי סך הכל. כן, ככה לדעתי ככה תסגור את הפרק. כן, בנימה זו. בנימה זו. אבל רגע, מה שאנחנו עושים בכל פרק, לא יכולנו להביא לפה, מה אנחנו לא רוצים לפגוע. או לסכן מישהו. בגללנו, אז יש לנו מאזין שנקרא עופר לוין, ששלח לי המלצה על אמן. עופר לוי? עופר לוין. עופר לוי. קרוב. גם אני שמעתי עופר לוי? קרוב. הוא שלח לי המלצה על בחור בשם גיא חזות, שם ממש לא זה הזוי, שהוא עושה מוזיקה ממש מגניבה, הוציא כמה טרקים בקומט. אני מאוד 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 אהבתי, ואולי בהמשך גם יבוא לפה, אם הוא ירצה כמובן, לא דיברתי איתו עדיין. אנחנו נשמע טרק שלו עכשיו שנקרא It's Not Tomorrow Yet. טרק מגניב, תמיר, מה אתה חווית מהטרק הזה? שמעת אותו? שמעתי. תספר לנו. שמעתי. בחילה, אני לא שמעתי, אין לי זמן לנשמע. תשמע עכשיו, הכל בסדר. יאללה, נשמע איתכם ביחד. אני שמעתי אותו, אהבתי מאוד, היו שם נגיעות של... של מה? של, נו. של מה? של מה? של מה? היו נגיעות של דאב. של דאב. תמיר אמר וצדק, יש שם קטע כזה שהוא, זה לא דאב סטפ,
אבל יש שם ברייקים כאלה, שהם מגניבים. שאני מאוד אהבתי. בעיקרון, זה מאוד מסמל את מה שהוא עושה, הוא יוצא, אתה יודע, אנחנו אוהבים תמיד שהאמנים קצת יוצאים מהקווים. כן, יוצא, אז הוא יוצא מהקווים, הוא עושה אחלה מוזיקה, הוא העלה סט לסאונדקלאוד שלו, ויש לו גם כמה טרקים בספוטיפיי, אנחנו נשים לינקים כמובן, לכו תשמעו, הזוי, אנחנו נשמע את It's Not Tomorrow Yet, שזה לא הסינגל האחרון שלו, אבל זה סינגל שאני מאוד אהבתי. וואו, הזוי. וזהו, יש לכם מילות סיום, משהו שאתם רוצים להגיד? לא, יאללה, רק שנסיים עם רק שיהיה שלום. שלום לא יהיה. לא, שהילדים יחזרו, כאילו, שיהיה לנו שלום עם עצמנו. שיהיה לנו שלום, כן. שלום בית. שלום בית. ואולי יהיה פרק גם שבוע הבא, ואולי לא. לא, כנראה שכן, האורח שלנו הוא אמיץ. הוא אמיץ, הוא רוצה לבוא תחת טילים. הוא שתה מיץ פטל, הוא אמיץ, ויהיה בסדר. יאללה, זה יהיה פרק גואתי משהו. כן, יהיה טוב, יהיה טוב. יאללה חברים, תודה רבה. תודה חברים. תודה רבה למיוזיק רום.